שלום, אני מיכל, ואם הגעת לכאן, את מחפשת איך להקפיץ את המראה שלך ולהיות זוהרת, ייחודית, ולמגנט אלייך את כל מה שתרצי. אני מכירה את זה. גם אני הייתי שם פעם. יתרון שמצאתי הוא שימוש באבנים טובות, משובצות בתכשיט מיוחד ומותאם במיוחד בשבילך, שיעצימו אותך ויגרמו לך להיראות בלתי נשכחת, זוהרת, ייחודית, ותוכלי למגנט אלייך את כל מה שתרצי. כי גם הם מיוחדים, אני לא עושה יציקות, אני עושה אחד-אחד. זה נותן את התחושה של הכי מיוחדת בעולם, כי אין יותר כאלה, זהו, יש רק אחד וזה עלייך. בשונה ממעצבי תכשיטים אחרים, אין אצלי סקיצות. אני מגיעה בבוקר לסטודיו, ופשוט מה שהיה לי, איך שהתעוררתי, הרי כבר חלמתי את זה, וכבר הסקיצה מוכנה, אני ישר מתחילה לעבוד. ייחוד מאוד אמיתי, זה משהו שבא מהלב, כי אני מתאימה את זה אישית. היא קודם היא מספרת לי מה חסר לה, ולפי זה אני מתאימה גם מעצבת לתכשיט, וגם מתאימה לה את האבנים. שיבוץ של האבנים בתוך התכשיט נותן לתכשיט את הכוח, בפירוש את השוס. אבנים הטובות זה מה שמקפיץ, כי לאבנים טובות יש תכונות. אבנים טובות זה משהו מאוד אנושי. פתאום הן יוצאות עם התכשיט, לדוגמה אם זה טבעת, הן הולכות עם זה, והן כבר משדרות משהו אחר לסביבה, אז חוזר אליהן משהו אחר. עם תכשיט שלי, את תהיה כל כך אטרקטיבית. אף אחד לא יפספס אותך באירוע הזה, זה כולם יראו.